שלום לכולם, אנחנו ממשיכים עם פתרונות למבחן הזה, שאלה 33, ותעקבו אחרי הצבע הירוק. משאית מובילה מהנמל 6 מכוניות חדשות מאותו סוג. משקל המשאית עם, שימו לב, עם 6 מכוניות הוא 18.7 טון. משקל המשאית ללא המכוניות הוא 11.5 טון. כמה שוקלת מכונית אחת? אנחנו רוצים לשאול כמה שוקלות 6 מכוניות. קודם כל נשאל את זה. זה התרגיל. 18.7 פחות 11.5. למה אני עושה את זה? כי אני יודעת 18.7 זה משקל עם 6 מכוניות. ו-11.5 זה משקל ללא 6 מכוניות. ואז התשובה שלי תהיה משקל 6 מכוניות. 7 פחות 5 זה 2, 8 פחות 1 זה 7, יש לנו פה את הנקודה, זה 7.2. 6 מכוניות שוקלות 7.2, אבל אותנו שאלו פה כמה שוקלת מכונית אחת. אז ניקח 7.2 את משקל 6 המכוניות, נחלק את זה ב-6, ונקבל את משקל מכונית אחת. אז בואו נעשה את זה פה בצד, 7.2 לחלק ל-6. אם אנחנו רוצים לבטל את הנקודה העשרונית, אנחנו מכפילים את ה-6 ב-10. 60 נכנס ב-72 פעם אחת, 1 כפול 60 זה 60, 72 פחות 60 זה 12. 60 לא נכנס ב-12, מוסיפים לו 0, וזה 1.2. התשובה, 1 מכונית שוקלת 1.2 טון. זה טון. אז אמרנו, זה משקל 6 מכוניות, וזה 6 מכוניות. מכוניות. וקיבלנו כמה שוקלת מכונית אחת. ולשאלה הבאה. לאחר, רגע, ניקח את, לאחר שרוני אכלה 2/3 מהעוגיות שבשקית, שימו לב, 2/3 היא אכלה, נשארו לה 17 עוגיות. כמה עוגיות היו בשקית לפני שרוני התחילה לאכול, שימו לב, שרוני התחילה לאכול מהעוגיות. אז אנחנו יודעים שרוני אכלה 2/3 מהעוגיות. והשלם, כל העוגיות, השלם שווה לכל העוגיות, שווה 3/3, זה השלם. אז נשארו לה, אם היא אכלה, נשארו לה 1, או 3/3 זה 1, פחות 2/3. זה שווה ל3/3, פחות 2/3. וזה שווה. אני עוברת לכאן. מכאן אני עוברת הנה. 3/3 פחות 2/3 שווה ל3 פחות 2/3. בואו נמחק את זה. זה שווה 3 פחות 2 זה 1/3. אז נשארו לה שליש מהעוגיות. עכשיו, אנחנו יודעים, בואו ניקח צבע אחר, שלא יבלבל אותנו כל כך, שמספר העוגיות שנשארו זה 17, נכון? חלקי מספר העוגיות לפני שאכלה, הוא סימן שאלה, אנחנו לא יודעים כמה הוא, נכון? אנחנו לא יודעים כמה הוא, אבל אנחנו יודעים שמספר העוגיות שנשארו זה שליש.
ואנחנו יודעים גם שמספר העוגיות לפני שהיא אכלה היה השלם, השלוש חלקי שלוש. אז אמרנו שכל מספר, אפילו שליש, שאנחנו מחלקים אותו לאחד, נשאר המספר עצמו. שליש לחלק לאחד נשאר שליש. אז שליש שווה ל-17 חלקי סימן שאלה. ואם אנחנו רוצים להשוות את שני התרגילים האלה, שני אגפים של המשוואה הזאת, אז אנחנו צריכים לקחת את השליש ולהכפיל את זה ב-17, וגם את המונה, את המכנה ב-17, ואמרנו שכפל של מונה באותו מספר וכפל של מכנה באותו מספר לא משפיע על השבר. זה יהיה שווה ל-17 חלקי סימן שאלה. 17 כפול 1 זה 17. 17 כפול 3, נעשה את זה פה בצד, 17 כפול 3 זה 3 כפול 7 זה 21, זוכרים 2, 3 כפול 1 זה 3 ועוד 2 זה 5. שווה ל-51, 17 חלקי 51 שווה ל-17 חלקי סימן שאלה. ומכאן שסימן השאלה שלנו שווה ל-51. מה זה 51? כמה עוגיות היו בסקית? היו בסקית 51 עוגיות. זאת התשובה. הסתיים לנו השיעור. נעבור לשיעור הבא.